ישראל לא ינום ולא ישן בגרנד בוידם הזה. אני פנומן, יקיר האומה, נזר הבריאה, חתן הכמעט, הבאנו אוסקר לשנת תשאב, הארכיסטר שניגב רגליים על אותו שטיח אדום עם אנג'לינה קלוני, מין סמל בינלאומי שכבותי. אשתו, לא אסבול משהו פחות ממושלם כמוני. או סוף סוף, משהו כמו שצריך. מה כבר ביקשתי? לכל אחד מגיע יותר. חדש מאל על, מחלקת תיירים פלוס. חוויית טיסה נוחה, מפנקת ונעימה יותר. טייס! שקיעה! הם יודעים, אה? בטיסות נבחרות.